בשבילי קפה עם קצת חלב שקדים, תודה. בשבילי תה עם לימון. בשבוע האחרון נדבקו 205 אנשים נוספים בקורונה. אולי זה מישהו שאתה מכיר. אתה יודע מה? גם ג'ינג'ר. הלו. ערב טוב, אנחנו כאן עם לטמה החדשה. התוכנית ששווה אליכם מן הכפור. ונפתח בכמה ידיעות. יאיר לפיד אומר בסרטון וידאו כי אנו כבר לא חיים בדמוקרטיה. לפיד קיצר את דבריו כי מהר לישיבת יש עתיד, בה הוא ערכה כהונתו כיושב ראש המפלגה עד הכנסת ה-26 או שנת 2487, המאוחר מביניהם. במסגרת צעדי החירום יערך מעקב אחר מחויבי בידוד באמצעות הטלפון. מהשב"כ נמסר כי ניתן לעקוב אחרי כל תושבי המדינה, רק לגבי אחד יהיה צורך בסיוע מאיראן. נשיא צרפת מקרון החליט לסגור את בתי הקפה והמסעדות בכל רחבי צרפת. בעקבות כך המלצרים הצרפתיים יהיו אנטיפטיים לבני ביתם בלבד. שלום לראש הממשלה, ראש הממשלות, ראשי הממשלה, משהו. הבאים בני גנץ ויאיר לפיד. ערב טוב, תגיד. ערב טוב ואנחנו... זהו, טוב, מספיק. מר גנץ, אני מבינה שבניגוד לעמדתך הקודמת, אתה הולך לממשלת אחדות. את הפתעת אותי עם השאלה הזאת. מה, עם? אם, בני, יש שם חיריק, תסתכל עליו. שנייה, אני אגדיל לך. אמרת שלא תלך עם הערבים, בעצם שיקרת. למה להגיד ככה בטלוויזיה? זה המלבין פני חברו. ברבים. המלבין פני חברים? מה? לא, המשפט. המלבין פני חברו, ברבים. המלבינים פני חברים? לא, אומרים. המלבין פני חברו, ואז מוסיפים את המילה, ברבים. אבל שלא זו מילה. את המילה ברבים. בסדר, הבנתי, אני לא מטומטם, מוסיפים ברבים. בדיוק. אבל שלא זו מילה. אנחנו נחזור אליהם בהמשך. ואיתנו הערב המנצח הגדול והאמיתי של הבחירות, נציג הרשימה המשותפת חבר הכנסת עזיז אבדול מסית. מר אבדול מסית, ערב טוב. ערב, סליחה, אחד נהיה. פאטמה, אמרתי לך לא להתקשר אליי כשאני במלכות. מה זה? לא ניקע את השירותים עם הלשון? הלפיד הזה, אני אומר לכם, אין אמונה ביהודים. תגידי לו, אין ממשלה. סליחה, אין ממשלה. לא, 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 מר אבדול מסית, רגע, בוא שב נדבר. המוסף לשבת. מה? את רוצה שנדבר? כתבת שער במוסף לשבת היא בתמונה שלי בזווית הזאת, ככה שאני נראה כמו אפולו, את רואה? בסדר, אין בעיה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך. מה זה, עכשיו את רומזת בגזענות, שאני לא נראה כמו אפולו, אני מתקשר למגזר. אני לא אמרתי דבר כזה. מחר כל המסעיות בגליל 20 קמ"ש על כביש ברוחב של עמית סגל, ואין מרשמים בבית מרקחת. מה? מר מסית. הלו, זה המגזר? מר מסית, אולי בכל זאת תסכים לענות לכמה שאלות? זמני קצר, אבל בשביל להוכיח לכם שנשארתי צנוע, אני מסכים. תודה רבה. מר אבדול מסית, האם אזרחי ישראל יכולים לבטוח ברשימה המשותפת? האמת, אני לא אוהב את השם הזה. הרשימה המשותפת? לא, ישראל. זה שם מיושן, גזעני, הייתי משנה ל... פלסטין. לא, משהו שידגיש את היופי שלה, את השמחה שהיא עושה לי בלב. בלאדי. לא, ג'ניפר לופז. מה, אבל אי אפשר לקרוא למדינה? אי אפשר, אין ממשלה. תעזבו אותי, אין ממשלה. ברומא, הוא אדם, נבדע את מה רב דול מסית. אז תרשמי, ממחר השם של המדינה זה ג'ניפר לופז. אני שר התרבות, המדע והאוצר והנציג לאירוויזיון שבוטל ומלך השערים והמנצח של הפילהרמונית ושגריר ג'ניפר לופז בגואטמלה, שוויץ, ברזיל ונרניה. מה עם איזה מדינה מוסלמית? צודקת, תוסיף שוודיה. מה הדרישות שלך מכחול לבן? קודם כל, הם כבר לא כחול לבן, הם שחור לבן, אדום וקצת ירוק. כן. אנחנו דורשים שוויון בנטל. גיוס חרדים? לא. פטור מגיוס לחרדים, פטור לכל היהודים, שאף אחד לא יתגייס. תלכו לים. מי רוצה עכשיו ללכת לחוף? למה לחוף? לים. לכו לים. ואתם תתגייסו? לנו יש מספיק נשק, זה בסדר. ואני רוצה רוטציה עם גנץ. שנה אני, שנה איימן עודה.
אז מה קשור גנץ? זה אני שואל כבר שנה וחצי, אבל אתם בחרתם. אוקיי, כתבתי הכל. יופי, עכשיו תמחקי הכל. מה? אני אשב עם פושע מלחמה של הציונים. נראה לך, בשביל זה משלמים לי. מי משלם לך? אתם. אומרים קודם את המשפט הזה, המלבין את לחברו, בסדר? עד כאן זה נכון, אתה לא נוגע, אתה משאיר את זה כמו זה, בסדר? ואז אתה מוסיף את המילה ברבים. אה, הבנתי. או, תודה לאל. כאילו אני צריך לחזור על המשפט, המלבין את לחברו, המלבין את לחברו. לא ידעתי שיש מינה כזה לדתיים, זה יפה. לא. אל תבכה, תנהג בחור רוח. קור! אפשר בבקשה לכבות את המזגן? קרלו. בכחול לבן אומרים כי אין אמת בטענות שהציבור סומך רק על נתניהו שינהל היטב את משבר הקורונה. הם אומרים, בסקר שערכנו נמצא שרק 40% מחברי הכנסת של כחול לבן מעדיפים את נתניהו. שופט בית משפט השלום בראשון לציון נדבק בקורונה, ובסך הכל 25 שופטים נמצאים ברגעים אלו בבידוד בביתם. שאר השופטים סתם מנותקים. איציק שמולי אמר כי פרישתה של אורלי לוי היא סכין חדה ומסובבת. שמולי יוסיף, הרי לתקוע סכין בגב היושב ראש מיד אחרי הבחירות, זו בדיוק דרכנו מאז ומעולם, אני לא מבין למה היא עוזבת. יו, לטמה 2020, אני יודע שהכל יהיה בסדר, למרות שכל המשפחה סגורה בחדר, ולחבק מותר רק ממרחק שני מטר. דיבור על ממשלה עם יסבק זה מפחיד, ההזויה שמעללת כל שהיד, אך המדינה עוד לא כל כך מהר הולכת, אפילו אם יו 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 נשוב מחייכת. ארבעה בנים, אחד חכם אחד פחות, אחד שכל משפט שני פולט שטויות, רק הרשע מרגיש שהוא עכשיו המלך. אל תדאגו, החיסון בדרך, הווירוס רק לא ביבי, אבי של אחמד טיבי. לא נורא, לא נורא, הכל עובר חביבי. הגיע די מהר שלב ההוכחות, כי ירדו המסכות של מוכרי ההבטחות. עכשיו כבר אין דחפורסת, אבל אחרי המרור יש חרוסת. הנה כבר נדלק האור ומגרש את החושר. שקלק, אני כבר נשנק, אבל עם ראש מעל המים אני במשחק. לתקופה מלוכלכת עוד יגיע הזמן ללכת, כי גם בארזים הרי טיפול שלכת. אני יודע שהכל יהיה בסדר, אולי עדיף שנשאר סגורים בחדר. אם תיסגר כאן ממשלה היא משותפת, אז יש מעמד קרוב שישראל חוטפת. אם ממשלה של 47 צריכה אישור של איימן עודה בכל רגע, לא רוב לא חצי מהעם נגיד שרבע. מתי סוף סוף אל הפנים יחזור הצבע? יודעים עליי הכל מתוך הטלפון, יש אחד עם אחלה ניסיון באייפון, עם האחיר שלי זעם, אף אחד לא שם עלי קצוץ כמו שפעם. הוא אלת רגע אחת פשוט נשאל את זה הטלף, מעניין שלי כמו בלון, נפץ מתעופף. ליברמן אמר, מילה של גבר, באמת. ומתברר, אביגדור נעלם, נשאר איבט. אבל לא זאת כמה וירוס שיגמור אותי, תראו איך בקרוב גוף הוא נעלם, מתפלל עם כל העם, ממרחק של שני מטר מכולם, תראו שנרפא את העולם. הנהלתי את העולם! ואם הממשלה תושבע בירושלים, למשותפת יהיה שם שר או שניים. גם על קודשא לא ינקה וגם לא מים, לכלוך של ממשלה עם בלד על הידיים. אני יודע שבסוף יהיה בסדר, נצא מכל הבלגן ומהסגר, ואז יודיעו שיצאנו מהפלונטר, בתנאי שאף אחד לא ידע.
יכבה את הפרומטר. אני לא מבין למה מפחדים מהמשותפת. הרי כתוב, כל ישראל ערבים. לא, בני, ערבים זה לזה. למי? המשפט הוא כל ישראל ערבים זה לזה. לא ידעתי שאומרים ערבים. אתה יודע, אני חומוס אוכל רק אצל ערבים. הכי טוב. ונסיים בידיעה משמחת. פרופסור הלל פירסטנברג מהאוניברסיטה העברית זכה בפרס אבל, הנחשב לנובל של המתמטיקה, על פיתוח שיטות של הסתברות והילוכים מקריים. הוועדה העניקה פרס מיוחד גם ליאיר לפיד, הראשון שהצליח להוכיח ש-47 זה יותר מ-58. עד כאן לטמה, תודה לכם שהייתם איתנו ונתראה. זה שהזמין תה עם ג'ינג'ר? כן. מה? אין לי קורונה. אני סתם אוהב ג'ינג'ר, רונית! רונית! אני בכל זאת הולך להיות ראש הממשלה. אנחנו, תגיד זה ברבים. אני הולך להיות ראש הממשלה ברבים. יאיר.